עמיתי מועדון חבר ובני משפחותיהם, זה הרגע שלכם להתקדם לדירה במיקום מרכזי. רגע מהים, רגע מהפארק ומהגן, רגע מהמשרד ורגע מתל אביב. תתרגלו לגור רגע מכל מה שטוב. חברת אזורים גאה להציג את מומנט, הרגע שלא חיכיתם. מתחם מגורים אורבני במיקום המרכזי המתחדש של בת ים, ועכשיו בהצעה בלעדית לעמיתי מועדון חבר. ארבעה מגדלים המשקיפים על הים, עם קומת מסחר ופיאצה עירונית, פארק צמוד וגינות גג נרחבות הנגישות לכלל דיירי המתחם. בת ים נמצאת בתנופת בנייה נרחבת ומתחם מומנט נמצא דקות מהכל. בתי ספר, גני ילדים ומרכזי חינוך וקהילה. מרכזי מסחר ופארק העסקים החדש של בת ים. חוף הים והטיילת החדשה שמגיעה עד לתל אביב מציעים מגוון חיי פנאי, בילוי וחוויות לכל המשפחה. המהפכה התחבורתית כבר כאן. קו הרכבת הקלה ממוקם סמוך לפרויקט ויאפשר להגיע בנוחות ובמהירות מהמתחם לתוך מרכז תל אביב. המתחם נגיש לצירי תחבורה ראשיים, נתיבי איילון, כביש 4 ותחנת רכבת הקוממיות. מומנט מציג תפיסת מגורים חדשנית אשר תאפשר לכם ליהנות מחוויית מגורים הוליסטית. גני ילדים במתחם, קפה ושופינג בפיאצה, להירגע אל מול השקיעה ברוף גרדן המעוצב, ובסמוך נמצא הקאנטרי קלאב. קחו רגע לעצמכם. במתחם מגוון דירות מרווחות עם נוף אל הים. כל הדירות מגיעות עם מפרט איכותי של חברת אזורים וחוללות חנייה תת-קרקעית ומחסן. לובי מעוצב ומועדון דיירים יקבלו את פניכם בבניין. חברת אזורים מזמינה את עמיתי מועדון חבר ובני משפחותיהם להבטיח את מקומם במומנט. לגור הכי קרוב לכל מה שטוב. זה הרגע שלכם. מומנט בת ים. עכשיו בהצעה בלעדית לעמיתי מועדון חבר ובני משפחותיהם. מגוון דירות החל ממיליון ושבע מאות אלף שקלים. אזורים. מרגישים שחיים כאן אנשים.